הפולנים לא מפסיקים להפתיע. לאחר הניסיון להתכחש להשתתפותם ברצח יהודים בתקופת השואה, מתגבשת בימים אלה בפרלמנט הפולני הצעת חוק להגביל את השחיטה הכשרה. הסיבה הרשמית, דאגה לזכויות בעלי החיים. Of course, as Jews in Europe, we feel threatened when somebody tells us that we're cruel to animals. The last thing that Jews can be is cruel to animals. It has a simple, straightforward, halachic base that we mustn't be cruel to animals. התופעה מדיגה. באנגליה, הולנד ובלגיה ישנם כבר הליכי חקיקה שמגבילים שחיטה כשרה. בקהילות היהודיות מבינים כי החקיקה אינה על רקע אנטישמי, אלא חלק מהמאבק האירופי בשחיטה המוסלמית שרווחת באירופה בעקבות גלי ההגירה. There are politicians who make it very clear. In the Netherlands we had a politician who made it extremely clear that his attempt to ban the Muslim method of slaughter was designed entirely to restrict Muslims. In fact he said if we can stop the Muslims eating they're going to go somewhere else. בישראל לא נשארים אדישים ונותנים כלים לקהילות היהודיות להתמודד עם התופעה. גל החקיקה הזה מסכן את הקהילות היהודיות, מסכן את הקיום שלהם באירופה, כי מי שבעצם מגביל את היכולת של הקהילות היהודיות לצרוך מזון כשר, אומר לקהילות היהודיות, אין לכם מקום במדינות האלה, אין לכם מקום באירופה. זו אינה הפעם הראשונה בה באירופה מחוקקים חוקים נגד השחיטה הכשרה. כמובן שגל החקיקה מזכיר ליהודים תקופות אפלות בהיסטוריה. The very first attempt, the reason why the Swiss government attempted to ban שחיטה was because Jewish people were running for their lives from the pogroms in Russia, running to Western Europe, seeking a safe refuge, and the Swiss didn't want the Jews. קהילה יהודית בפולין כבר הודיעה כי תיאבק בחוק השחיטה הכשרה. בינתיים, משבר האמון של היהודים בהנהגה הפולנית רק הולך ומעמיק.